והיה כי איש עליך בנך מחר לאמור מזות, ואמרת אליו בחוזק יד, הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים, ויהי כי הקשה פרעה לשלחנו, ויהרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, על כ... אני זובח לאדוני כל פטר רחם הזכרים וכל בכור בניי אפדה והיה לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא לבוא, נבוכד רצה מלך בבל להכות את ארץ מצרים, הגידו במצרים.

העביר המועד, חי אני נאום המלך, אדוני צבאות שמו, כי כתבור בהרים, וככרמל בים יבוא. כלא עולה עשי לך, יושבת בת מצרים, כי נוף לשמה תהיה. וניצתה מאן יושב, עגלה יפהפיה מצרים, קרץ מצפון בא גם שכיריה וקרבה, כעגלה מרבק, כי גם הם הפנו, נסו יחדיו לא עמדו, כי יום אדם, בא עליהם עת פקודתם, כֹלָה כַנָחָש שלך, כי בחיל ילכו, ובקרדומות באו לה כחוטא ועצים. כרתו יערה נאום אדוני, כי לא יחקר, כי רבו מארבה ואין להם מספר. הובי שבת מצרים ניתנה ביד עם צפון, אמר. אדוני צבאות, אלוהי ישראל هنني فقد الأمون منه وعال برعو وعال وعلملخها وعال إلوهيها وعال ملخيها وعال برعو بو بياد مبقشي نفشم وبياد نبو خدري تصار <applause> بابل وبياد عبذاب وآحاريخين تِشْ كَوْنْ قَادِم نَوْم أَدُوناي وَأَتَا التِيرَا عَبْدِي يَعْقُوب وَالْتِحَات يَسْرَائِيل كِي הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים, ושב יעקב, ושקט ושאנן, ואין מחריד. אתה, אל תירא, עבדי יעקב, נאום אדוני. כי איתך אני, כי אעשה חלה בכל הגויים אשר הידחתיך שמה, ואותך לא אעשה חלה, וייסרתיך למשפט, ונקה לא אנקקה.